שלום לכם, עדשה מקומית מסכמת שבוע. האורח שלנו הפעם, איש התקשורת החיפאי אורי שרון, שלום לך. שלום אמיר. אתה נמצא פה בדרך כלל עם הפינה על הדברים שמרגיזים אותך. תהיה גם הפינה הזו היום, אבל אנחנו נדבר איתך במהלך המהדורה גם על נושאים שונים מההיסטוריה של התקשורת בחיפה, כל מיני סיפורים של אירועים שאתה ליווית כאן כעיתונאי במגוון כלי תקשורת בחיפה. אבל בוא נתחיל כרגיל בפינה שלך, אז מה מרגיז אותך היום? אוקיי, אני חוזר אל תחנת הרכבת ברחוב הכרמל, לדעתי את תחנת הרכבת הגדולה בחיפה, והנה מגיע אדם מהתחנה, יורד מהרכבת, נכנס למכונית, ורוצה לנסוע אל כביש 2 דרום. אוקיי. ואז הוא יוצא במכוניתו, כללי לכיוון חיפה, ואז הוא מגיע לצומת דרכים, ממשיך בנסיעתו כללי לאזור הכרמל. אין שום הפניה כדי להגיע אל הכביש שנקרא כביש 2, הכביש הידוע. כן. ובקלות אפשר לפספס את הפנייה לתל אביב. הוא פונה מפספס. מה שחסר פה זה שילוט, ימינה, כביש 2. כמה פשוט. ועוד אומרים שהדבר הכי טוב בחיפה זה הכביש לתל אביב. אז למה אין שלט על זה? אז אולי זה בכוונה אין שלט כדי לא לגרום לאנשים לנסוע לתל אביב. להגירה שלילית מהיר. אז אוקיי, זה הסיפור. אתה, כמו שאמרתי בפתח הדברים, איש תקשורת חיפאי ותיק, אתה כתבת פה וסיקרת מגוון אירועים עבור מגוון כלי תקשורת, עוד מהימים של קולבו ועיתון מקומי מיתולוגי שכבר לא קיים, שחף. וכולי וכולי. אבל בואו ניקח כמה דוגמאות, עיתונאים בדרך כלל מתעסקים עם דברים פחות נעימים, ואנחנו מדברים למשל על הפיגוע בכביש החוף 1978. כן, דרך מקרה באותו יום, נמער ונמער, הייתי עם חברים בקיבוץ עין כרמל, ביקרתי חברים, ואני יושב, אני יושב מביט לעבר כביש החוף, בשעה 5 אחר הצהריים. יום שבת נזכיר. יום שבת זה היה, ואני שם לב לעובדה שאין מכוניות על הכביש. זה היה בעיני די מוזר, ואמרתי, מה זה אין מכוניות? וכעבור שעה קלה, כלי התקשורת דיווחו על הפיגוע הזה, שבאוטובוס מטיילים של אנשי חוג השוטטים של נהגי אגד בחיפה, חזרו מטיול מערת הנטיפים ליד בית שמש, והם נחטפו, הגיעו מחבלים בסירות אל חוף מגן מיכאל, ירדו מן החוף, פגשו בתיירת ג'יל רובין, תיירת שתיעדה שם כל מיני... צלמת שישבה על החוף. וצילמה כל מיני אוצרות טבע. רצחו אותה, התקרבו לכביש החוף, עצרו מונית, רדפו אחרי אוטובוס, אילצו את האוטובוס הזה לעצור, אילצו אותו גם לחזור על עקבותה דרומה. הוא נסע צפונה, החזירו אותו דרומה. אז באותה תקופה לא היה קיר מפריד במרכז הכביש. ואז במהלך הכביש הזה, גם הנסיעה הזו, המחבלים עצרו אוטובוס נוסף שהגיע מכיוון תל אביב, והנהג נעצר כשהוא שמע שישנה התקפת מחבלים. היה בלגן אחד שגדול. כן. תוך כדי נסיעה באוטובוס, המחבלים ירו לעבר כלי רכב פרטיים שנסעו לאורך הכביש, והצליחו להרוג 4 אנשים. למחרת האירוע שבו גם נהרגו 35 אנשים. רבים מהם חיפאים. כן, דוב בושקנץ היה חבר שלי לחיטה, והוא היה נהג אגד. וכאשר נפגעו אותם מכוניות פרטיות, הגעתי למחרת היום אל לשכת התנועה של משטרת חיפה, רחוב תל אביב, מול הבניין, היה מגרש חניה גדול, ובו היו שתי מכוניות שנפגעו מאש המחבלים. נכנסתי, קיבלתי רשות, נכנסתי למגרש הזה להתרשם מה רואים. התקרבתי לאחד מכונית, מכוסה בדם, זכוכיות שמורות, ואני מכניס ראש פנימה אל המושב של יד הנהג. ואני רואה מחברת שירים, מחברת שירים, ואני קורא, ואז לא ידעתי שמדובר בשיר של דוד אבידן, והשיר כל כך מתאים לאירוע הטרגי הזה, הוא נקרא ייפוי כוח, וברשותך נקרא במה שנוגע לנו. מה שמצדיק יותר מכל, את הבדידות, את הייאוש הגדול, את הנסיעה המוזרה בעול, הבדידות הגדולה והייאוש הגדול, היא העובדה הפשוטה, חותכת, שאין לנו בעצם לאן ללכת. הנוף הוא פשוט וחסר ערפילים, מלאכים בסולם לא יורדים, לא עולים, לפעמים שונאים, לפעמים אוהבים, יש מעט ידידים, ובעיקר אויבים. ולחשוב שיכול להיות
האדם שקרא את השירדת. וישב באוטובוס. לא, במכונית הפרטית. במכונית הפרטית. הוא נהרג באוטו, הוא קורא את השירדת, והדף היה מגועל בדם. כן. וזה זיכרון שאני זוכר אותו עד היום. זה הטבח בכביש החוף, לא רבים מכירים, לא רבים נולדו שהיה האירוע הזה, אבל מי שהיה אז בחיים, כן, בוודאי, הוא בוודאי זוכר את ה... 11 במרץ 1978. כן, בעקבותיו גם יצא צה"ל למבצע ליטני. ואנחנו נקפוץ כמה שנים לאחר מכן, ובחיפה היו כמה מקרים מזעזעים של אלמויות ורציחות של צעירים. הדס קדמי הייתה אחת מהם, אבל דפלה קרמון עוד לפניה. היא בעין המפרץ הייתה. נכון. כבר מסר, כבר מסר. נכון, נכון. ודפלה קרמון הייתה הראשונה. דפלה קרמון הייתה הראשונה. זה היה ממש בימים ראשונים של מלחמת לבנון הראשונה. היא הייתה בדרכה מחוף שמשון, מבית החבר המגויס. היא ביקרה את ההורים שלו. הייתה בדרכה חזרה לחום מוריה, פנייה ימינה, לכיוון הבית שלה. ומאז נעלמו עקבותיה. והתעלומה הזאת תעלומה עד היום. התעלומה לא, נמצאו אנשים שהמעניין הוא איך שעלו לנקודה הזו שקושרים אותה לדפנה קרמון, כי יותר מאוחר בדצמבר, 11 בדצמבר 83, נחטף הנער החיפני דני כץ, ליד ביתו שבשכונת דניה, ועל ידי מי, על מי אלה שנאשמו, עובדים ב... במרכול, בסופרמרקט בדניה. ושגרים באזור הגליל. ערבד. אוקיי, וזה לא המקרה היחיד. היה עוד נער חיפאי שנרצח באותם שנים. משה נולמן. כן, ישראל נולמן. ישראל נולמן, וגר באזור רחוב רטנר בנווה שנן. הוא עשה ג'וגינג, הוא התאמן לי, הוא היה ספורטי הנער הזה, הילד הזה, ילד בן 11, משהו כזה. הוא עשה, התאמן בריצה לאורך רחוב רטנר, שעוד חסו בו כמה בניינים חדשים יחסית, ומאז נעלמו עקבותיו, וחקירה העלתה שהוא אשם, והוא עושה בסוף בחור בשם... עזריה. משה עזריה, כן. ואתה כעיתונאי, איך אתה ניגש לטפל בכל המקרים האלה? קודם כל אנחנו מקבלים הודעה ממשטרת חיפה, אנחנו מגיעים לאזור, לומדים את הממצאים כאלה, נאלצים באמת גם איכשהו, ניתן דוגמה מאוד כואבת, שהייתה תאונת דרכים מחרידה בנשר. יום שישי, חבר'ה צעירים הגיעו לבקר בית משפחה, נדבר על הכביש הישן, שפעם היה הכביש הראשי לכיוון נצרת, ואז שתי בנות שגרות באותו בניין, הכירו שני צעירים שהגיעו, באו לבקר באותו בניין, ארבעה אלה, שתי בנות ושני בנים, נכנסו למכונית של אותה בחורה, ונסעו לחוף הים לכיוון חיפה. משום מה, במהלך הדרך, בתחומי העיר נשר, נמלכה נהגת בידעתה, לא יודע מה, ועשה יוטרן. הגיע אוטובוס של פועלים ערבים מכיוון הצ'קפוסט, והרג את כל הארבעה. כן. טרגדיה איומה, הכביש נחסם, ובלגן אחד שלם. והכניסו, לא נציינו את הגופו לתוך אמבולנס, ופתאום הגיעה אחיה, אחותי פה, אחותי פה, ואני זוכר שאדם ניגר מן האמבולנס אל הכביש, ואני איכשהו עלתי שהוא לא יראה, כי כל הסיטואציה ממש לא נעימה, ואיכשהו ניסיתי שלא יראה שיש פה טיפות דם, אבל את הנעשה אין להשיב, והטרגדיה... אז זה חלק מהחוויות שעוברות על עיתונאי גם כאן בחיפה. נחזור לרציחות ולאלמויות של הצעירים, היה מי שניסה למצוא מכנה משותף בין שלושת המקרים. כן, היה דבר מאוד מעניין. הדס קדמי, שחזרה בטרמפ בכיוון תל אביב, וירדה מהטרמפ באזור דרך הים. שזה נדמה לי מקרה שעוד לא פוענח עד היום, נכון? זה לא פוענח עד היום, לא יודע. ירדה מהטרמפ בכביש החוף, צומת דרך הים, ומאז נעלמו עקבותיה. במהלך החקירה, איכשהו מצאו חלק מלבושה על גדר שמקיפה את הטכניון בנווה שאנן. ובינתיים עד היום, כפי שאמרתי, הרצח הזה לא פוענח. לימים קרה הרצח של ישראל נולמן, שהוא רץ לאורך רחוב רטנר בנווה שאנן. המעניין הוא ברצח של הדס קדמי, שאדם אחד שעבד כעבודה חוקר או משהו בטכניון, הנה הקשר לאותו, לאותה גדר, העביר דיווח למשטרה, כל מיני אינפורמציות שלדעת החוקרים, ולהזכיר את סגן ניצב טיילר, אם אתה מי שזוכר את הוותיקים, שאמר דברים מאוד מאוד הגיוניים לגבי חקירת הרצח של דפנה קרמון, של הדס קדמי.
והשוטרים אמרו בליבם, רגע, האיש הזה יותר מדי יודע את פרטים מוכמנים. יכול להיות שהוא קשור בכלל? אז עצרו את האיש הזה. הוא אומר, מה אתם רוצים? בעריכו את מעצור רבי פתח תקווה דווקא, לא במשטרת חיפה. הוא אומר, חבר'ה, אני מהממצאים שפורסמו בתקשורת, עשיתי אחד ועוד אחד, והגעת למסקנות מסוימות, אני בסוף שחררו. אבל מה מעניין הוא, האיש הזה גר, בחזקת המשטרה, הוא אדם די טימוני, ביתו, חלון ביתו, צופה על המסלול ריצתו של ישראל לומן. אז אולי גם קשור... אז גם הטכניון עם הבגדים של הנרצחת, וגם ישראל לומן שרץ שם, אבל האיש כמובן לא חכש בטוב, והוא חף מפשע. ואני נשארו בזיכרון. אבל להיות עיתונאי בחיפה זה לא רק דברים רעים, זה גם דברים נחמדים. למשל, הביקור של ג'ן פונדה כאן בחיפה. החבר מהיום, לא ג'ן פונדה, שכן יפהפייה, הגיע במסגרת מיזם... והנה אתה בפגישה עם ג'ן פונדה. כן, זאת השמאלית, כמובן, לא לטעות. היפה מימין זה אני. מכל מקום זה היה מיזם של תיאטרון היווני חיפה, בנווה יוסף, ושם נפגשה עם תושבי המקום. לא רצה לדבר איתנו אפילו, לא רצה, שאלה למה לדבר. אבל תמונה יש. טוב, אז אתה היית גם כתב מקומי, אמרתי שחף, קולבו, גם כתב בעיתונות ארצית, חדשות, עיתון דבר. גם בחוק ראשי היה לברכה, פעם. וגם בהדשה מקומית. וגם בידיעות אחרונות כבר. אבל הרוב ימיך המקצועיים כעיתונאי עברת להיות דובר. מה ההבדל בין עיתונאי לדובר? לא, מבחינת השנים... היית גם דובר. הייתי גם דובר. מה ההבדל בין להיות עיתונאי לדובר? אני אגיד בשקט שאף אחד לא ישמע. עיתונאי לא יכול להיות דובר. דובר זה דובר, עיתונאי שיש לו את אמות המידה הרציניות, לא כל דבר מותר לכתוב. לפעמים מבקשים מהדובר שיגיד קצת פינות. זה צריך להיות זהיר בניתוב הדרכים האלה. והייתי בקריית טבעון דובר כמעט 8 שנים. בוא נראה את פרי המלכה. ביום האחרון צילמת את זה, נכון? אספתי את כל העמודים שכתבתי הודעות לעיתונים. אני לא 2 מטר, אבל בכל אופן... אז עד היום מדפיסים הודעות לעיתונות, שולחים בוואטסאפ. ואלה הדפים שאותם הוצאתי ב... כלי התקשורת השונים, כעיתונאי. ואתה גם כותב שירים, נכון? כן, אני גם כותב שירים, מעל 1,500 כבר. 1,500 שירים? מעל 1,500 שירים. השיר הראשון, מעניין עליו, סיפור חיפני, בחוב ארלוזוב 71, 3 בתים מביתה של מי שנודעה בשם ירדנה ארזי, במספר שהיא גרה ב-65, ב-71 גר צמד האופרים. צמד האופרים זכור? כן, כן, כן. ואז החבר'ה האלה, הכרתי אותם לפני שהתגייסתי לצבא, ואז אברהם רשטט, מצמד האופרים, אומר, אמורים הוא ואשתו אסתר להופיע במודון חדש שנקרא אומח קיים ביפו. הוא אומר, תראה, אורי, יש לי פה מגינה יפה, הוא לא אמר לי שהמלכין זה שמולי קראוס, הוא לא אמר לי את זה, שהוא זה שהתחיל בהתחלה עם צמד האופרים. הנה יש לי פה מנגינה, אבל אין לי מילים, ואז קטעתי את שיר הדייג, זה לא הדייג, ידוע יש הדייג, יש הרבה דייגים בים. וזה, כתבתי מילים לשיר הזה, זה היה השיר הראשון שפורסם באומר קיים. לימים כתבתי שיר שנקרא אל תלך, לכן גם השיר הזה לא הלך, המלחין הוא שמעון כהן. מי שהתכיר ביני לבין שמעון כהן, לוסי ארנון, אתה יודע, הייתה זמרת חיפנית, שהופיעה בהמון מקומות, והיא עשתה, נדבר את ההיכרות ביני לבין שמעון כהן, שהוא גר בראשון לציון, ואל תלך, הוא כתב את המגינה, ורבקה רז, שאחרי גברתי הענבה שהיא הפכה להיות כוכבת, היא שרה את השיר הזה. לימים, אבי טולדנו גם כן הקליט את השיר הזה, אל תלך. מנתיים יש לנו מלחינה חיפונית ידועה, טובה פורעת, איתה כתבנו 12 שירים, והנה אנחנו, אוטוטו, אנחנו בחי... חג השבועות. אז אנחנו קודם כל נודה לך שהיית האורח שלנו היום, ואנחנו נסיים בשיר שכתבת על שבועות. הנה, תודה רבה לך. בקר אותי בחג הביקורים, אתה תביא תפוח ואני אגיש תמרים, ונטבל בשמן זית כל מיני גבינות, והתמלא מרחב ביתנו צליל ומנגינות. הפת קדימה גם אחורה וראה סביב,
יפתה ארצנו מיופיו של האביב ומחייכת היא אלינו מלאה אורה אולי בגלל שביקורים הוא חג מתן תורה אז בואו ונשיר הלב לחג נפלא בישראל ונחייך חיוך רחב כי כל הטבע הוא זהב אז בואו ונשיר הלב לחג נפלא בישראל ונחייך חיוך רחב כי כל הטבע הוא זהב ואם סלינו עמוסי כתוב והחיטה שבשדותינו מלאה היא שוב צורה היא כי הגיעה עת וגם סימן באות לצאת אל חיק הטבע כי החג הוא שבועות וכאשר בבוא הליל זה אך נועז לשכב בין שיבולים ולייחל לבוא בועז כמו תם או אביה ששמה היה הורות שבית דוד המלך הוא על שמה מאז חרות אז בוא נזה אל השדות מנחל עוז ונאחל רק בשמחות מה שיותר ולא פחות אז בוא נצא אל השדות מנחל עוז עד לגדות ונאחל רק בשמחות מה שיותר ולא פחות